אוקיי. יש משהו באמת בלתי נסבל כבר שעובר לי, אז אני אספר לזה עכשיו. אני הייתי אמור לעבור דירה כבר מזמן, אוקיי? כבר איזה חודשיים בדיוק אחרי תחילת הלימודים, וזה נדחה, אוקיי? בפעם הראשונה שזה נדחה אמרתי בסדר, בפעם השנייה אז גם סבבה. זה נדחה יותר מכמות הפעמים שאפשר לספור, אוקיי? וכאילו אני אגיד לכם מה הבעיה. עכשיו אמא שלי קיבלה מה זה עכשיו? לפני כמה ימים אמא שלי קיבלה מייל שאומר שאנחנו בטוח נוכל לגור לישון כבר ב-31 לחודש, וזה יתעכב בחודשיים! פריקינג חודשיים! לא חודשיים, שבועיים, וכאילו זה אותו דבר, אוקיי? חודשיים, שבועיים, זה עדיין עיכוב. זה עוד שבועיים לחכות. למה? באמת עייף מזה כבר. תעזרו לי, אני רוצה כבר לעבור דירה. אני ישן אצל דודה שלי בבית. אני אצל בן דוד שלי בחדר.